מהקורנפלקסים כאן ולצבועות יותר נדיר. והיום אני פה עם השותף בזוקה, שזה הערוץ שלו. בכלי בן דוד של מתן, אבל היום השותפון זה אנבוקסינג טעימות אוכל. אז יאללה, הממתק הראשון הוא הם... לא זוכרים. זה טיפה קרינג'. אוקיי, לייק ולייק. אחד לכל שיק שק שוק. יש 4. צ'ירס. וואי, זה מחזיר לי את האנרגיה לגוף. וואו, זה טעים. הדירוג 9. 9.5. לא, 9. בזה M&M's. לפי דעתי זה הולך להיות חריף. אבל כתוב שיש פה חמת בוטנים בפנים. אז לא ממומן. אז אני לא יודע מה להגיד לכם, כאילו אם זה יהיה חריף. חייב להדגיש, לא ממומן. לא ממומן. בקיצור, אנחנו הולכים לטעום פה M&M's. יודעים מה? 3 מכל טעם, זה 5 צבעים. תראו. אז נייס. קיצר, לך? טעם אחד למרות שלכולם יש את אותו טעם, וזה אין הצהוב. וזה ידוע שלכולם יש את אותו טעם. מי שאומר אחרת, תזרקו אותי לאריות. לא מגיע לו להיות בין החיים. יאללה. מה חסר לי? כתום. כתום. יפה. יאללה. טוב, נקטם אחד. כתום. צ'ירס. כתום. אתם יודעים. טעים. יאללה, צהוב. קיצור כתום. יאללה, צהוב. צ'ירס. אתם יודעים. M&M's. אותו טעם. נכון הכל אותו טעם. אוקיי. יאללה. אדום. צ'ירס. איך אני אוהב M&M's. זה כזה נמוך בפה. נכון, עכשיו עשיתי לכם חשקים. יאללה, ירוק. ירוק. צ'ירס. בעלו. זה נמוך. קרול. לא. כן, אנחנו לא גזענים. וכחול. צ'ירס. מכירים את זה שאתם אוכלים משהו ואז נכנסים לעולם אחר, אבל כנס לפריים. שלא יש הפקה. אין תקציב. נכנסים לגן עדן. יאללה, נחזור עוד שנייה. והמשכנו. עכשיו, אנחנו הולכים לטעום סאור פאץ'. זה טעים, לא ממומן. הכל פה לא ממומן, באמת. אין תקציב לממומנות. ככה זה נראה. כנראה שכולכם די מכירים את זה. חתיכה. זה חייב לי. אל תשאלו מה אנחנו לא טועמים את כולם, את כל הצבעים, כי אתם יודעים. זאת אדם. כן. צ'ירס. אני יכול להתרגל לזה. כאילו אם יש ממתק שאני אוכל כל החיים, זה בדוק לו זה. אגב, טריק אם אתם פותחים איזה ממתק ורוצים לסגור אותו, תעשו את זה ככה. עם גומיה. אתם עושים קיפול ושמים גומיה. ואפשר להכניס את זה לתיק, שקית, כל מה ש... אני מדרג את זה 9. לא, 8.5. 9.5. 9. ציון תפית 9. דקה אנחנו חוזרים. ממתק הבא. זה גומי של הארי פוטר. לזה חיכינו יותר מכל. אז רגע, אמפקס, רגע, ככה. שם פתיחה. קיצר, שם דגו איזה. דגו. בוא נראה מה יוצא. נו, פשוט תוציא כבר. לנועם יצא ברק. אני גאבי פוטר. מתן. לי יצא גם משהו. זה נראה לי גם ברק. לא, זה דולפין. לא. בוא נראה אם אתם מצליחים לנחש מה זה. זה ברק, לא משנה. לא, זה ברק דיסלקט. יכול להיות. זה לא ברק, טוב, בסדר. קיצר, we are Harry Potter.
יאללה, בוא And we ניתן. need to eat. Cheers. Cheers. זה גומי. דקה אני אתן לכם את הדירוג. להארי פוטר 8.5. אני נותן להארי פוטר 7.5. ציון סופי 8. יאללה, ממתק הבא. שוב במקרה, שקיל אוניל. שקיל אוניל. תראו זה אותו. קרינג'. יאללה. אני מפגר את התוכן. זה טוב, מגיע רגע. בשקיות קטנות זה מגיע כאלה. שקיות קטנות בפתח. בוא אבל נראה רגע, משהו. ככה יצא לי מה... ככה נראית השקית. שקיל אוניל. יאללה. ככה זה נראה, זה פשוט הפרצוף שלו. פשוט דיקמן. הפרצוף שלו לא רואים כזה אדום, וואי, אבל... ריזלר, רואים שהפרצוף גם תראה לנועם איזה יצא אדום. ריזלר. הולי שיפ. ויאללה. צ'ירס. צ'ירס. דקה לחודשיים. דירוג סופי לשקיל אוניל. הוא! אני נותן לזה... 7.5. אני נותן לזה 7. לא הכי וואו. 7.5 ציון סופי. לא, 7.2 ציון סופי. ועכשיו הדירוג הסופי של כל הדירוג הממתקים. שלי. יאללה. מייק אנד אייק. מקום ראשון. בטופ. כאילו, איך אפשר להסתוות על מייק אנד אייק? זה פשוט נימוך, זה טעים. מקום שני. M&M's. אתם יודעים, גם נימוך, טעים. שוקולד. מקום שלישי. רביעי. וחמישי. לא, האמת שתיהם אני שם באותו רמה, אבל אם הייתי צריך לבחור, זה רביעי וזה חמישי. ועכשיו הדירוג שלי. נייס. vamos. אוקיי. מקום חמישי, נותן לזה, לא הכי טעים. מקום רביעי טעים, אבל אין מה לעשות, זה הכי פחות טעים מביניהם, אז רביעי, הארי פוטר. מקום שלישי, ה-M&M's. מקום שני, הסאוור פאץ'. ומקום ראשון, המייק אנד אייק. אי אפשר להשתוות לזה, זה אחד הטעימים. vamos, אמרתי לכם. יאללה, קאט. ובזה אנחנו גומרים את הסרטון להיום. מקווה שנהנתם. מקווה שנהנתם, נחזור אליכם בפעם הבאה. יאללה, קרפצ'ו.